בוקר טוב, כל המכובדים שהוזכרו כבר, ואלה שלא הוזכרו, אז גם לכם, צריך גם להודות ליוספה, כן? כי היא תמיד מברכת את כולם, אבל לא מזכירה את עצמה, אז מגיע גם לה תודה. האמת היא שכשראש העיר מזמינים אותו לדבר אחרי האחרים, זאת בעיה, כי בעצם הם אמרו כבר הכל, עכשיו צריך לחשוב מה אומרים. זה, הפרויקט הזה, שהוא ראשוני ומיוחד, הוא בדיוק מה שאנחנו רוצים שיקרה במערכת החינוך שלנו. אנחנו רוצים להביא למצב שבו אנחנו משלבים את הלימוד, את חומר הלימוד, אבל באמצעים החדשים, באמצעים שמדברים אל הנוער, לצעירים, אל הילדים. אין מה לעשות, העולם משתנה, ואנחנו צריכים לצעוד יחד איתו. אנחנו מחפשים את הדרכים כל הזמן במערכת החינוך, ופה אתם יכולים לראות את כל השותפים שהם שותפים לדרך הזאת, שמגיע להם תודה גדולה על זה. וכאן באמת, אני חושב, הצלחנו למצוא את התמהיל הנכון איך לעשות את זה. מצד אחד, אנחנו חוגגים השנה 140 לפתח תקווה, 70 שנה למדינה, ואנחנו עושים את כל הפעולות בעיר תחת הסימן של שתי החגיגות הללו. וכשחיפשנו דרכים חדשות לעשות את זה ולהעניק לתלמידים את האמצעים לגלות את הידע וללמוד ובגלל שזה יהיה להם מעניין, הבנו, או הבינו אנשי המקצוע, שאין דרך טובה יותר מאשר משחקים. דרך אגב, משחקים היום טוענים בעולם, בעולם החינוך, בחו"ל כבר התחילו עם זה, שזאת הדרך הטובה ביותר ללמוד. ומסתבר כנראה לפי התוצרים שאכן זה כך. כי אני בטוח שאתם התלמידים יודעים היום על פתח תקווה הרבה יותר ממה שידעתם קודם, וגם הרבה יותר ממה שהייתם יודעים אילו הייתם לומדים סתם עם ספר משעמם שבו היו מקריאים לכם את הנתונים. ובעצם זאת ההצלחה הגדולה של הפרויקט הזה. אני גם שמח לשמוע שהמורים לקחו בזה חלק. כי חלק מהעניין זה שבהרבה דברים, בוא נודה על האמת, אתם הילדים יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו. ואנחנו אלה שצריכים אולי ללמוד מכם. אז פה הציגו את זה מאוד יפה, שהמורים השתתפו, לא, המורים שיחקו, הם נהנו. המורים פשוט למדו ושיחקו ונהנו, אבל זה מצוין. כי אני מאוד מקווה שאנחנו נמשיך בדרך הזאת ולאט לאט שזאת תהיה חוויית הלימוד אצלנו בעיר. כי זאת הדרך הנכונה היום. מצד אחד אפשר ללמוד וככה לומדים טוב יותר, ומצד שני, המערכת ככה מכשירה אתכם, התלמידים, לחיים במציאות של היום, או אולי צריך לומר במציאות של המחר. אז אני רוצה באמת לברך את כל העוסקים במלאכה, הודו פה לכולם, אז אני מצטרף לזה. אני רוצה להגיד תודה גדולה לפרויקט היפהפה שקצת ראיתי ממנו. אני מקווה שכן ירבו כמותו, שנמשיך, נעשה. אני בטוח שאתם הפקתם גם תועלת וגם נהניתם, ובסופו של דבר זאת תכלית מערכת החינוך. כשבאים למערכת החינוך צריך גם ללמוד, גם להתחנך וגם ליהנות. ונדמה לי שפה אנחנו מצליחים לשלב את זה. אז תודה לכולם ושנמשיך בדרך הזאת. תודה.